לעם ישראל ישנה אחריות הדדית, שזה אומר אתה לא יכול להגיד אני פה לבד, אין דבר כזה, וכשלו איש באחיו איש באבון אחיו. עם ישראל נעשו בזמן מתן תורה ערבין זה לזה, בשעה שאמרו נעשה ונשמע כל אחד קיבל ערבות על חברו. לא רק שאני אשמור תורה, אני אערב לכך שחברי יעסוק בתורה, במצוות, יתרחק מן העבירה. יש לי מצוות תוכחה מן התורה, להוכיח את האחר כשלא מקיים את המצוות חלילה. כמובן צריך לדעת איך מוכיחים, אבל אין דבר כזה אני ואפסי. בסדר, אני אכפת לי מה קורה מסביב. כבר זוכרים אנחנו מה היה עם נוח, איך הקדוש ברוך הוא כעס על נוח, על כך שהוא לא דאג מספיק להחזיר בתשובה את בני דורו, וכמה השם משבח את אברהם אבינו כמה יחזיר בתשובה את בני דורו. לכן רבותיי צריכים לדעת שיש לנו ערבות הדדית, יש לנו אחריות, חתמנו ערבות, ממש כפשוטו, חתמנו ערבות אחד על השני, ואנחנו צריכים לדעת שחלילה אם אחד עושה עבירה חס ושלום, הוא גורם נזק לכל כלל ישראל. איך אומר שם בתנא באבות, עשה מצווה אחת, השרב שהכריע עצמו, וכל העולם כולו לכף זכות. חס ושלום עשה עבירה אחת, אוי לו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לכף חובה. תזכרו את זה. רק אני. אתם זוכרים? אתם זוכרים. זה משהו שנראה לי שאף פעם לא ישכחו אותו, וזה גם עכשיו עדיין מרצד לצערנו בינינו, הקורונה. אתם יודעים מי התחילה הקורונה? מי אדם אחד. אתם מתארים לעצמכם על אדם אחד וחוטא אחד יאבד תואר, ואחד היה לו קורונה, וכל הגלובוס נעצר, כפשוטו. מפעלים, מדינות, כבישים, עוצרים, סגרים, אפשר לתאר הרי את החורבן, זה מטורף, כמה אנשים איבדו את מטה לחמם, כמה חלו, כמה נדפק להם הקופסן, יהיו חולי נפש, כמה ילדים התרסקו, כמה ילדים התרסקו בנפש, אין לכם מושג, זה מטורף. כמה ילדים שהיו בישיבות ונפלו מהישיבות, נפלו מהתורה, חורבן, חורבן, אתם לא, הקורונה השאירה אחרה, תראו את השיר פה, תסתכלו, תסתכלו מה שנעשה פה, זה קורונה. מה זה קורונה, אנשים נעלמו, זהו, שרו בבית. תסתכלו להיות בבית, לך תחזיר אותם עכשיו. לך תעשה עכשיו עבודה של שנים שעבדת, תחזיר את הכל חזרה. איפה מי יכול להפוך את הגלגל אחור? כל אחד אחראי על החבר שלו. מה איתך? למה הוא לא מגיע לשיעור? מה, אנחנו חושבים שהשם לא ישאל אותנו בשמיים? ישאל גם ישאל. למה לא דאגת לזה שישב לידך? למה לא דאגת להתקשר אליו? השומר אחי אנוכי? כן, ודאי שכן. אתה אחראי עליו. קיבלת ערבות במעמד הר סיני, מה זאת אומרת? מה, לא יכול לבוא בטענה, אני לא קשור. אכפת לי ממנו, מה, הוא ילד קטן? כן, הוא ילד קטן. כי נער ישראל ואוהביו, כל יהודי נקרא ילד קטן. אתה נער. מה לעשות? אז מה, תשב בחיבוק ידיים? אין לכם מושג כמה אנשים אני מתקשר אליהם. למה אתה לא מגיע? למה אתה לא מגיע? היה אחד מגיע ליהוד, תקופה של שנה התחזק, מירושלים הוא בא כל שבוע לשיעור ביהוד, מירושלים. אני רואה שהוא הפסיק לבוא, התקשרתי אליו, לא עונה, לא עונה, לא עונה. אבל הוא לא יודע שאני יותר עקשן ממנו, בסוף הוא ענה. אבל אתה, אמרתי לו, תבוא, כל פעם מצלצל אליו, הוא לא בא. הנה עכשיו כבר שלושה שבועות, ברוך השם, חזר לתקן. הרב, תודה רבה. לא היה לי כוחות לחזור. אין, אחרי שלא מגיעים תקופה, אתה לא מסוגל להתחיל. זה כיוון ששנה, כיוון שאדם עזב את התורה, זה בעיה. תעזבני יום יומיים מהעזבק, אני כבר. לך תחזיר אותו חזרה, אבל אני לא מבטר. מתקשר ומתקשר ומתקשר. חסר לי דברים על המוח שלי. אתם יודעים כמה דברים יש לי בראש? שפשני אלף פעם אומרת לי, אמר הלכת לישיבה, שכחת את זה, שכחת, אז הנה, תגידי לי, רק זה היה בראש שלי עכשיו. 8 מיליון דברים. תרצה את זה, תכתוב את העלון, תכתוב את הספר, תכתוב את ההוא, צריך לטפל בבחור ההוא, צריך לטפל בזה, צריך להתקשר להוא מהעירה. וואו, והוא מתקשר, הרב מעדין פה, הרב צריך לקרוא לבן שלי בלוע. היה בלוע, היה מזרוב. וכל אחד עם הבלבולי מוח שלו, וכל אחד בטוח שהשאלה שלו זה שאלת המאה. אין לכם מושג כמה קשקושים, אין סוף. אז מה? יש לי עדיין את הזמן למחשבה, למה הוא לא הגיע ולמה לא הגיע, וזה ממש מצייר אותי. ואני אומר, אם לי זה כואב, כמה זה כואב לבורא.
ואם לי, אם לקדוש ברוך הוא זה כואב, ולי זה כואב, השאלה היא למה לך זה לא כואב. רבותיי, כל אחד מהם צריך לדעת, אנחנו כולנו איברים. עם ישראל כולם נקראו איברים לשכינה. כל אחד מהווה עוד עבר ועוד עבר. אני לא מאמין שמישהו פה היה מוכן שיחסר לו ציפורן. לא עבר, ציפורן. מישהו היה מוכן שיחסר לו ציפורן אחת באצבע. בלי ציפורן באצבע אחת, מה יקרה? זה לא יפה, זה לא נעים, זה לא נוח. הוא רוצה ציפורן. הוא רוצה אצבע. הוא רוצה חמש אצבעות בכל יד. גם ביד וגם ברגל. ברגל לא נורא, מי יראה? לא! הוא רוצה להיות מושלם. מושלם בגוף? למה אתה מושלם גם בנשמה שלך? השלמות שלנו, רבותיי, בתור עם, זה כשכולם ביחד, וכולם יעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבם שלם. אחד עושה מצווה, מזכה את כולם. מצווה שתלויה ברבים, שכרו איתו ופעולתו לפניו, זה בכלל אין חקר. אי אפשר לתפוס בכלל. מזכה הרבים, זה למעלה מכל היגיון ומכל דעת. זה דברים שאדם צריך להרגיש אותם, לחוש אותם, לחיות אותם, להפנים אותם, לדעת שזה לא איזה המלצה או שזה דבר טוב, זה סגולה. חבר'ה, לא סגולה. עניין אמיתי ש... רבותיי, תארו לעצמכם, אנחנו רוצים עכשיו גאולה. אפילו אם חסר לנו, רבותיי, במציאות, הרי כל אחד מושלם מהשני, חסר לנו עוד יהודי ועוד יהודי, אנחנו חסרים בגאולה שלנו. אנחנו חייבים לפעול, בין איש ובין אישה, עזרת נשים. הנה, אני נותן את ראשי, גם אחת אין למעלה. אין נשים פה יותר בשיעורים. פשוט מזעזע. איפה כל זה נעלם? איפה? מפוצץ, לא היה מקום לשים את הרגל. זה הולך ונעלם. זה יש פה צידור ופה חתונה ופה... תגידו לי, לי אין חתונות? אני מזיז את כולם לסוף. יום שלישי, שבוע שעבר, הייתי ביהוד, היה לי חופה של מישהו. שבוע שעבר חמישי היה לי חופה, לא הגעתי לפה. ואני לא מסכים לקבל חופות. ומישהו נתנד, בסדר, אמרתי, טוב, זה באור יהודה, יאללה, אני אעשה לך חופה, אני אבוא. הרב, אני חייב אותך, חייב אותך, אמרתי, יאללה. היה ביום שלישי שעבר מישהו מהשכונה, הלכתי, עשיתי להם חופה. אמרתי לו, שמה, יש לי שיעור, יום שלישי, אני לא עושה חופות. וזה שתי אנשים מהשכונה, שניהם התחתנו ביניהם. גם זה, גם זה, חברים טובים שלי, באים לשיעורים שני. וגם הם בתוך, ממש כמו משפחה. יאללה, עשה חופה. אמרתי, שעשיתי חופה, בדלווינו, נסעתי חזרה ליהוד, במהירות להגיע לשיעור. כסיימתי את השיעור, חזרתי בחזרה לשם, לאותו אזור, לעשות שם, להיות בבר מצווה של שכן. וזה ככה כל יום, יום שני האחרון, סיימתי את השיעור, נסעתי לבני ברק. הייתי בבר מצווה של הרב והישיבה של הרב חדד. משם נסעתי לחתונה של שכן. הגעתי לחתונה רק ב-11:20. הגעתי הביתה ב-12:30. וככה כל הזמן. מה, אני מבטל שיעורים? לא מבטל שיעורים. אין. אז למה אני יכול ואתה לא יכול? מה ההבדל? למה אנחנו מבטרים בקלות כל כך יתרה? להבין את הערך של העניין. יש לנו כוח בתור רבים ובתור יחידים. אחד יכול להציל עם שלם. אברהם אבינו עליו הכתוב אומר, אחד היה אברהם. בן אדם אחד רבותיי הציל את כולם. בן אדם אחד רבותיי ידע לעמוד כמו... כמו זאת קומתך דמתה לתמר. עומד לא זז, יציב כמו עמוד בטון. ולוקח את כולם אחריו, את כל עובדי הפסלים והאלילים, ונלחם בכולם, לא רואה בעיניים, נלחם בנמרוד. מי יכול לעמוד מול המפלצות האלה? לא רואה אף אחד בעיניים. והפסוק אומר, אחד היה אברהם. תסתכל על אברהם, הוא היה לבד. תראה מה הוא הצליח לעשות. יש לנו כוח של יחידים, יש לנו כוח של ציבור. ואם ליחיד יש כוח, כל וחומר של כוח לציבור. אז כמה אדם צריך לדעת את האחריות שלו, בין במעשה מצוות, בין בזיכוי הרבים, או בין חס ושלום להפך, בהחטאת הרבים. בהחטאת הרבים, חלילה. יש לך טלפון, אתה יכול חס ושלום היום ב... המדיה היום מטורפת. בלשון הרע אחד אתה יכול לשרוף בן אדם, לקבור אותו בכל העולם. אתם יודעים כמה אנשים התאבדו בגלל שמישהו זלזל בהם, אני לא יודע, בפייסבוק, בנעלבוק, בבלבולי מוח האלה, שירד עליהם וצחק עליהם, תלו את עצמם ולא יודע מה קרה. אתם יודעים איזה אחריות, לשון הרע אחד, איזה אמירה אחד, איזה תמונה אחת. בן אדם הזה יכול לאבד את מטה לחמו, יכול לאבד את חייו, את משפחתו. למה? איזה עבירות אתה יכול לעשות עם זה? באיזה מצוות? מי שכבר, אני יודע, כבר מחזיק את הרעל הזה, ושולח סרטונים ומזכה את האחרים, והם חוזרים בתשובה, וכמה אנשים שמתקשרים, אומרים הרב, הסרטון הזה, החזיר אותי הביתה? מה? כמה אדם יכול לזכות וחלילה להפך? וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. בן אדם אחד עצר את כל הגלובוס, אל תשכחו את זה. אחד עם קורונה, כל הגלובוס נעצר.
כל המפעלים, כל סינים, יפנים, אינדיאנים, כל העולם נעצר. תחשבו על זה. עם ישראל חוטאים, סוף פרשה קודמת, בלעם לא מצליח לקלל. הוא לא מצליח. הוא לא מצליח לקלל. השם לא נותן לו, מה יעקב לא כבועל, מה יזום לו זעם אדוני. מה הוא קורא לבלק? לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמיך באחרית הימים. מה הוא מלמד אותו מרשי? נתן לו עצה. לך תחתיר אותם בזימה וניעוב. אלוהים של אלה שונא זימה. אנחנו נמצאים רבותיי בתוך קיץ לוהט. יצר הרע משתולל ברחובות ברמות שלא נתפסות. כל יציאה לרחוב כמוה כסכנת נפשות. של ממש. גדול המחטיא יותר מן ההוגן. כמה אדם יכול להתרסק? כמה אדם יכול לאבד את הכל? ואל תשכחו. שאוטוטוט, עוד רגע, בן אדם עליך נרדם. עוד רגע, הנה, אלול, צ'וק צ'וק. איפה נענה? ועכשיו תבוא באלול, עכשיו תתחיל לעשות תשובה על כל השטויות שעשית עכשיו. תשמור על עצמך, תגיע יותר נקי השנה לראש השנה. למה אני צריך לבוא עם מסעות, כמסע כבד יכבדו ממני, אני יודע, עם אנגרים של צים מלאים בעבירות, בתינופת של עבירה? למה שלא אשמור על עצמי? למה שלא אתאמץ לפחות? למה שלא אתאמץ יותר בלימוד מוסר, בשיעורים, בלזכות את האחרים, שזה יכול לשמור עליי? זה יכול לשמור על כלל ישראל, לא רק עליי. כאחד שעושה מצוות, אז הוא מזכה את האחרים, אז הוא שומר על כולם. הרי בראש השנה אנחנו לא נדון רק על עצמנו. בראש השנה נאמן נידון אדם בפני עצמו, ואחר כך דנים בתור ציבור. איזה גשמים יהיה השנה, איזה גשמים יהיה, איזה גשמים חלילה, על המדינות בו יאמר, יהיה מלחמה, לא יהיה מלחמה. כל הדברים האלה יידונו. ואם אנחנו בתור ציבור, כל אחד יתפוס את עצמו ויחגיש אחריות של ציבור, אז הוא ישמור את עצמו יותר. מה זאת אומרת? בן אדם נוסע באוטו, כותב מאחור התינוק באוטו. אתה צריך לפרסם לכולם שיש לך תינוק באוטו? של מה? אחד כותב חמתי באוטו. דודה שלי הגיע. מי זה מעניין? תגיד לי, סע אדוני, סע באוטו, מוכבד לי, צים בפנים מה שאתה רוצה. כלב באוטו. איגואנה מאחורה. תגיד, מי זה מעניין מה אתה שוחה? מה אתה? יש לי מאחורה בבגאז' ג'ק להרים את האוטו. מפתח גלגלים. יש לי פלאג פרטנט. תגיד לי, מה אתה? מה זה הצהרתון? סע. למה הוא כתב את תינוק באוטו? אתם יודעים? אדוני, יש לי אחריות, ואם אתה רואה שאני נוסע בזהירות, בבקשה, תעקוף אותי, אל תסכן אותי, יש פה תינוק. כשלאדם יש אחריות, הוא כבר נוסע רגוע, בחור צעיר משתולל, כמה שישתולל, שהוא מתחתן, קודם כל אשתו יושבת לידו באוטו, זה כבר מרגוע, זה כדור רגע. תינק כמו בן אדם, מה יש לך, אתה לא משתגע. אוף, מה אוף? היא אומרת, אמת או לא אומרת, אמת? אל תדאגי, אני נהג שודים, אני... מה נהג שודים, משוגע? סע כמו בן אדם, מה אתה מסכן אותי ואותך ביחד, את כל מסביב? סע כמו בן אדם. שנולד לו בן, והתינוק באוטו, רחת עליו אם לא היינו נהג יפה. הוא מצד עצמו יכול למות, ואם אשתו לידו, היא תהרוג אותו לפני שהוא ימות. אז מה? אתה מבין, יש לך אחריות. שתי ילדים, וואו, שלושה, בכלל. מה? אדם בתור נהג שיש, יודע שיש מאחריו אחריות לא רק של עצמו, ואף פעם אין לך אחריות של עצמך, גם אם אתה נהג לבד, ואת גלה לאף אחד. גם כשאתה נוהג לבד, יש לך אחריות של כל אלה שמסביב אתה יכול להרוג אותם. כשאדם ירגיש אחריות שאני נוהג לא רק בכביש, אלא גם בחיים שלי, שאני מתנהג ונוהג כך או נוהג כך, אני משפיע על כל העולם כולו במעשה המצווה, וחלילה להפך. כל חסד שאני עושה, אני ממלא את העולם כולו חסד. חסד אדוני מלאה הארץ. אני מזכה שבעולם יהיה מידת חסד, ולא מידת דין חלילה. ואני מבקש ברוך הוא מגן על עם ישראל. מגן על עם ישראל שלא יהיו חולים, שלא יהיו צרות, שלא יהיו מחלות, שלא יהיו עוני, שלא יהיה יוקר שערים, תסתכלו מה שהולך. הלחם עולה ב-20%, והדלק כל רגע עולה, והחשמל עולה ב-10%. רבותיי, הכל מתייקר, הכל נהיה אש, ומסכנים יש אנשים, רבותיי, לא יכולים להרים את הראש. גם ככה לא הרימו את הראש, עכשיו בכלל. כל זה למה קורה? לבד? הגמרא מספרת במסכת סנהדרין, שפעם אחת, תסתכלו מה זה חוקרים אמיתיים. החוקרים של היום, חוקרים. מה הם חוקרים? את השטויות הם חוקרים.
יש תאונה, הם באים, מודדים את הכביש, עושים מדידות, בודקים, מסתכלים. זה לא זה. יש ודאי את הגורם האנושי, אבל יש את הסיבוב שלמה זה בא. הגמרא אומרת, שמעשה שהתייעיה יוקר, התחילו להתייקר הירקות. מה עושים אם התייקרו הירקות? כללים את הממשלה. עם האשמה, מה השמו של זה, חכי לכל אחד ברכות, שהשם ייקח אותו בעזרת השם יתברך, עם צלופן, באריזה, כל אחד עם הברכות שלו, כן? אבל, תדעו לכם, אומרת הגמרא, זה לא מה שעשו. באו חכמי ישראל, אמרו, רגע, מהי היי? מה קרה פה? למה עלה המחיר? מה זאת אומרת, מה המחיר? עלה המחיר, יש אינפלציה. אין אינפלציה ואין בלבולציה, יש דבר אחד, יש עבירות. חקרו חכמים, תקשיבו טוב, מה החקירה שלהם? חקרו חכמים ומצאו אב ובנו שבעלו נערה מאורסה ביום הכיפורים. אומרת הגמרא, מה עשו? הביאו עדים והוציאו אותם להורג, את האבא והבן הזה, והמחירים חזרו למקום. מישהו היה אומר לי באמת שזה תלוי בזה? תשמע, אתה יודע למה זה? בגלל שמחלים, אתה עם הדברים שלך, אתה רציני, מה זה קשור עכשיו? מה זה קשור? אין לך מושג, כל מה שקורה כאן למטה קשור למעשים שלנו. שום דבר לא קורה סתם. יש תוצאה ישירה ממעשיהם של בני האדם, לטוב ולמוטב. אם עושים טוב, מקבלים טוב. חס ושלום, להפך, להפך. בלעם יודע, אם עם ישראל יכשלו באבון המר והנמר הזה, זה כמו הקללה שלו. אותו דבר. הבן שלי, הרב שמואל, שיהיה ברגע שמשמע אותו, אמר לי שבוע שעבר דבר יפה. הוא אומר שאחד הגדולים שואל שאלה גדולה, הוא אומר, למה בלעם היה צריך בכלל לקלל את עם ישראל? יש לך עצה כזאת. מההתחלה תגיד לי לבלק, אדוני, לא צריך לקלל, השם לא רוצה לתת לי לקלל, יאללה, לך, בוא ניתן לך את העצה הזאת, תוריד אותה, במילה הוא יקבל אותו כסף. הוא בא לשלם לו הרי, שיקבל אותו כסף. הוא אומר, בלעם ידע, אין מצב בעולם שגויים יסכימו ללכת בפריצות. רבותיי, לא היה דבר כזה. כל הגויים, עד שבא בלעם, הגמרא אומרת, היו גדורים בעריות. כולם היו הולכים בצניעות. גויים, אין דבר כזה בעולם ללכת בלי צניעות. אין מציאות כזו. אין דבר כזה שאדם יפרוץ גדר וילך ויעשה מה שהוא רוצה. לא היה בעולם, לא היה. אומר אותו חכם, ידע בלעם שבלק לא יקבל את זה בחיים. תגיד, אתה השתגעת? אבל אחרי שניסה לקלל ולא הלך, אז מה עשה בלעם? אמר לו, שמע, עכשיו אין לך ברירה. או שאתה רוצה להפקיר את הבנות, או שתשאר ככה. ואז הם הסכימו להפקיר את בנותיהם. וזה היה בלעם. הן הנה היו בעצת בלעם בן בעור. אז כל אחד צריך להבין, רבותיי, כמה צריך לשמור את עצמנו. כמה צריך להיזהר, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. והנה תראו מה הקדוש ברוך הוא אומר לפנחס. למשה רבנו, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל וכינו את קנאתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל וכינאתי ולא חיליתי. אבל אם בלעם באים, אם פנחס לא היה הורג את זמרי בן סלו ואת כוזבי בצור ודוקר את שניהם, חס ושלום, חיליתי. אתם שומעים רבותיי מה כתוב פה? אתם יודעים מה זה חיליתי? לא נשאר כלום. מה? עד כדי כך? כן, עד כדי כך. חוטא אחד יאבד טובה הרבה. אפשר לשרוף את כל העולם בשנייה. כמה אחריות יש על אדם אחד, על מבט אחד בעין, על שמיעה אחת באוזן, על מילה של אחת שיוצאנו מן הפה, על מעשה אחד שעשינו, חס ושלום, עריות או חילול שבת או כל כזה דבר כזה או אחר. אח שלי, כמה אחריות יש בידיים שלך, תחת לידיך כמה אחריות. אתה מבין את זה? את מבינה את זה? אנחנו מבינים את זה? מפנימים את הדבר הזה? או שזה עובר לנו יד האוזן, אתה אומר, מה אתה רוצה ממני בחיית דינה? כי נראה לך שאני באמת, מה כבר יכול להיות? מה אני עשיתי? זה אני לעצמי. לא! וכשלו איש באחיו, איש באבון אחיו. יש עליך אחריות נוראה ואיומה. כל אחד מאיתנו כמו רב חובל. כל תזוזה של ההגה שלך יכולה להחליט אם נתנפץ על הסלעים או שאנחנו נשרוד את הסופה הזאת. מי אחראי? אתה, אני, אנחנו. המשכות, כמה טוב שההגה בידיים של אגד.
אח שלי, כמה טוב שהאגב יהיה בידיים שלך, ויהיה אגד, יהיה אגוד בתוך האגב, ותחליט גיש אחריות, ותדע שכל סטייה אתה גורם לכולם, או חיים, או חס ושלום להפך. 17 בתמוז, ימים בין המצרים, מה זה נעשה סתם? זה כתוצאה מהמעשים שלנו, לא שלהם, שלנו. אל תאשים את אלה שעשו את החורבן, שגרמו לו כביכול. אנחנו בתוך החורבן הזה. אנחנו ממשיכים עם אותם מעשים. אם היינו מתקנים, היה עכשיו נבנה בית המקדש, וכל דור שלנו נבנה בית המקדש, ויאמר כדוכה בימה. מי מחריב את המקדש עכשיו? אנחנו ביחד. למה? חוסר אחריות שלנו כלפי עצמנו וכלפי הציבור כולו. להרגיש את גודל האחריות. רבותיי, אדם שיש לו אחריות מתנהג אחרת, לא יעזור לאף אחד שום דבר. אדם שאין לו אחריות זה אדם שמנוער, יכול לעשות מה בא לו. אדם שמרגיש אחריות זה כבר נראה אחרת לגמרי. יפקידו בידך איזה דבר שהוא שווה הון, או שכל העולם תלוי בדבר הזה, תאמין אתה תשמור עליו כבבת עיניך. אם אדם היה מאמין שהתורה כולה היא שמירת העולם, וכל קיום העולם תלוי בקיום התורה, האמינו לי רבותיי, אף אחד לא היה מעיז לחתור. לא היה מעיז. אתה לא מספיק מאמין בזה. אם היית יודע שבשעה שאתה לומד תורה אתה מקיים את כל התורה כולה, היה לך תירוצים למה לא ללמוד? היה לך תירוץ כזה? לא היה תירוץ כזה בעולם. אני יודע שאני בעצמי עכשיו מהווה ומחיה את העולם כולו, ואם לא בריתי יומה ולא חוקות שמיים לא שמתי, מארץ לא שמתי, לא היה כלום. אם עם ישראל לא אומר נעשה ונשמע מדר סיני, הכל היה חוזר לטוב עבור, כמו התנאי שהתנאי איתם, הקדוש ברוך הוא. לחשוב רבותיי היום פטירתו של אור החיים הקדוש, לחשוב רבותיי איש לאיזה ממדים הגיע, לאיזה עוצמות אדם עלה. הרי אי אפשר לתאר מה זה רבי חיים בן עטר, אי אפשר לתאר בשכל לאיזה מדרגות הגיע בן אנוש. רבותיי, זה פשוט מבהיל על הרעיון שאנשים גדולי עולם מפחידים בדורו אמרו, הלוואי, נדבר אתכם על אנשים משכמם ומעלה, שאי אפשר לתאר בכלל, שאמרו בדור של אור החיים הקדוש, הלוואי, והיינו יכולים לזכך את הגוף, את הנשמה שלנו כמו הגוף הזך של אור החיים הקדוש. היה בתקופתו של הבעל שם טוב, אמר לו, תשמע, כשאני אראה, אמר לו, אנחנו יכולים להיפגש, שואל אותו בעל שם טוב, אמר לו, תראה, כשאתה עושה עילוי נשמה, תסתכל, אם אתה רואה אותי שלם, אז תדע לך שאתה יכול לראות אותי. אם אתה רואה חצי גוף, אפילו חסרה כפות הרגליים, אתה לא תוכל לראות אותי בחיים שלך, אבל תנסה. אמר לו, תשמע, אני רואה רק חצי גוף. אמר לו, אל תנסה לראות אותי, אנחנו לא יכולים להיפגש. הוא בחינת נשמה של משיח, הוא בחינת רוח, הם ייפגשו, יבוא משיח. אבל שם טוב ניסה פעמים רבות, בא בים, כמעט מת. עוד כל פעם היה בים שערות נוראות. עד שבל שם טוב הבין שאי אפשר, אין מה לעשות. זה אי אפשר לתאר מי זה האנשים האלה, מה גודל העוצמה של הנשמה שלהם, של יראת שמיים. אור החיים הקדוש היה קודש קודשים, היה כמו כהן גדול, לפני כל תפילה טובל, לפני כל תפילה ומחליף את כל בגדיו, ממש כמו כהן גדול, היה לו מנהגים מבהילים, הוא היה קודש קודשים. היה כל כולו עסוק בתורה, לא אכפת לו מהמלך, מה יגידו גוי, מה יגידו, כלום, הוא יושב עסוק בתורה. אני סיפרתי להם ביום שני בשיעור, אור החיים הקדוש סיפור ידוע, שהוא היה צורף. הוא היה בן אדם צורף, תכשיטי זהב בחסד עליון. אי אפשר לתאר את האומנות שלו, את היופי של התכשיטים שהיו מצבים תחת ידיו. אין דברים כאלה בעולם. והמלך רצה לחתן את ביתו. את מי הוא בקש? אמרו לו, תביא את הכי טוב. אמרו לו, הכי טוב גרח פה, הרב הזה. הרב הזה? זה רב? מה, הוא יודע, תכשיטים? הוא לא יודע, תכשיטים. איזה תכשיטים הוא עושה לקדוש ברוך הוא בעולם. איזה תורה יש לו. כמו שצריך שיוצאים בעולם היום, צריך שיוצאים גם למטה. תביאו אותו. ראה את הדברים שאור החיים עושה, התעלף. אמר לו, טוב, תכין תכשיטים לבת שלי, אמר לו, אדוני המלך, אני מצטער, אני לא יכול. אתה לא יכול? מלך מצווה עליך ואתה לא יכול? אמר לו, אני לא יכול. אמר לו, למה אתה לא יכול? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, אני לא עובד. אני עובד ככה, אצלי העבודה היא כזאת. אני עובד, מקבל כסף. יש לי כסף, מפסיק לעבוד. נגמר הכסף, מתחיל לעבוד. אין דבר כזה סתם לעבוד. אני לומד תורה. עובד, יש לי כסף, חי איתו. נגמר, הכסף עוד פעם עובד. אבל בסביבה שיש לי כסף, אני לא עובד. אז אם אתה עכשיו אני אתחיל לעבוד אצלך, יגיע לי כסף על החומר ועל הדברים, אני לא עובד. ועד שיגיע החתונה, זה לא יהיה מוכן. אמר לו, אני רוצה לראות אותך שלא יהיה מוכן. לא טוב. אתה רוצה לראות, אתה תראה. אבל אתה ממשיך ללמוד, לא מעניין אותו כלום. מלך, ירוק אותך.
מי רואה אותך? אני לומד תורה. מתי רבי חיים אנחנו חדוש לומד תורה, באים למלך, אומרים לו, אדוני, המלך עוד שבועיים, החתונה של הבת שלך, אפילו העגילים לא מוכנות. שלא לדבר על הגורמטים והשכשראות, שכשראות של פסי רכבת, אין כלום. מה? תביאו את הרב לפה מהר. אנחנו שיש שדו שוטרים, תביאו אותו לבית לרב. מה? אמר לו, אדוני המלך, אמרתי לך מראש, אני לא יכול. אתה לא יכול? אוקיי. אני גוזר עליך גזר דין מוות. מוות. איזה גזר דין מוות? יש לנו פה גוב הריות, אתה תיכנס בפנים, ויהיה להם סעודה שלישית. לא בסדר. אדוני המלך, מה שאתה אומר, דבריך, המלך במשפט יעמיד ארץ. אני שמעתי בקול המלך, ואתה עושה מה שהמלך צריך לעשות, הכל בסדר. שם אותו בכלא, הודיעו לכל היהודים, כל הגויים, מחר, שמים את הברכה עם הקדוש בתוך גוב העריות. מתי גוב העריות זה... שם יש שם מספר עריות, שזה 10, 12 עריות, וכל אחד שתבע שמו לעד, ולא מסתפקים בכזית. הם רוצים לאכול סעודה דשנה, שבדרך כלל היו זורקים מישהו בפנים, שומעים צריחות עמים, וכל האנשים מזדעזעים. העריות קוראים אותו לגזרים, לא משאימים בנו עצם כסעורה. כל היהודים כמובן בוכים, בבוקר רואים את הארוחה, מובילים אותו, הוא הולך, שקית אחת ביד, היה תפילין על ראשו, בזרועו, עם תלית, ותיק מלא ספרים. הגויים צועלים, שמחים, והיהודים בוכים. השוטר אומר לו, תגיד לי, מה אתה זוכר ספרים? אתה חושב שאתה הולך לבית הכנסת? מה, לא הבנת? אתה הולך לשוח, להיות סעודה של עריות. תרגע, תרגע, הכל בסדר. טוב, אתה רוצה לקחת ספרים, תיקח ספרים? שתהיה בריא. אני לא מבין רק, אבל אתה לא צריך להבין כלום, שום את הפה שלך ותיקח אותי לשם, הכל בסדר. הדלת נפתחת, אמר חיים נכנס. כולם חכים לשמוע צרחות. אף אחד לא צועק, בטח הרב חזק. הרב כנראה שולט על עצמו ויש לו כוח סבל רב. הוא לא צועק מילה, כלום. הם חייבים להסתכל, לראות מה קורה. מביטים פנימה. אלה מזה מקום עולים למעלה, מסתכלים דרך החומה. מה הם רואים? הרב חיים הקדוש נכנס, פרס מחצלת על הרצפה, ישב, הוציא את התיק, והתחיל ללמוד. כל העריות יושבים סביבו כמו תלמידים בכיתה. בטח גם הצביעו, הרב, לא הבנתי את השורה הזאת, תסביר לי מה כתוב שם. כן, הרב אריה, מה אתה שואל? מה השאלה? וככה הוא יושב ולומד. משתגעים. בוא נראה מה קרה לעריות האלה, נהיו חרדים, שתגעו לי גם, לא חזרו בתשובה, איך למה שאין. מה הולך? רבותיי, תקשיבו טוב. הבן אדם יושב לומד כאילו אין כלום, אין עריות, אין... זה עריות, זה תלמידים שלי. והם משתעבים לרב, לקחים לו את היד, תעשה לי מי שבירה, כבוד הרב. הרב, אתה יכול לברך אותי? אריה בן לבנה, עשה ברכה. אתם מבינים מה שזה? תורב! טוב? קראו למלך. אמרו לו, אדוני המלך, בוא תראה, אמר, חייב לראות. תסתכל, חף על הרוחו, בא לו למות. אמר, וואו, איש כזה קדוש, ואני שמתי אותו שם. או, בטח הלך עליי, עכשיו יקפיד עליי גל עצמות. אדוני הרב, הרב הקדוש, בבקשה יצא אלינו, מחילה הרב, ימחל לי, יצא. אמר לו, אדוני המלך, מה שהמלך אומר צריכים לעשות, קיפל את הספרים, לקח את התיק, וכל העריות הולכים אחריו, הרב, לפני שאתה יוצא, מחילה, מי שבירך, חיים טובים, זרע שקיימה, פרנסה בשפע, תברך אותנו. כל העריות מלקקים אותו, הוא עושה להם שלום, שלום לכולם, יוצא החוצה. כולם תופסים, המלך נופל על הרגליים שלו, בוכה, הרב, תמחל לי, אמר לו, מחולה, שלוח לך, איזה קידוש השם היה. כמה, אתם יודעים, כמה מחמדים באו למלך, וואלה, אדוני המלך, אתה מאמין בזה? זה לא יכול להיות, כנראה הם לא היו רעבים. אמר המלך, טוב, תכניסו אותם, נבדוק אם הם רעבים. לא, מה אנחנו? לא רעבים, מה תפחדו? שבו, תנו להם גם שיעור. לא ישירו ממכם שיעור אפילו. רבותיי, הם הכניסו אותם בפנים, צרחות הימים, קראו אותם לגזרים. לא מצאו חלקים גם, הכל נאכל. הלו, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, חיה רעה יכולה לשלוט בו? מי אתה? אתה בן של מלך. רבותיי, וישם השם לקין אות לבלתי יקוט אותו כל מוצאו. אתם יודעים מה שזה? קין, שהשם אמר לו, נע ונה תהיה בארץ, אמר לו, ריבונו של עולם,
כל מוציא יארגני. השם הסיר לו כביכול את, את השמירה שלו, יאכלו אותו בעלי חיים. וישם השם לקין אות לבלתי יכות אותו כל מוצאו. אין חיה רעה שולדת בגופו של אדם, אלא אם כן נדמה לה כבהמה, שנאמר, נמשל כבהמות נדמו. אם השלה בך חיה, אתה דומה לה כבהמה. איך אדם נמשל כבהמה? אם לא שומר על הקדושה שלו. אדם שלא שומר על קדושתו, ומחלל זרעו, ועושה עבירות כאלה ואחרות בעריות, ידע לעצמו, מופקר. הוא מופקר. רבי אברהם גלנטי עליו השלום, הגיע פעם למצרים. איך? היו עשו, היו צריכים לאסוף כסף לעניי ירושלים, וזה נפל עליו. הוא היה מתלמידי רבנו הארי, היה קדוש וטהור, רבי אברהם גלנטי. אז נפל עליו הגורל, הוא נסע. הגיעו למצרים, שומעים מהחוף צעקות עם רמקולים. היה להם רמקולים חשמליים בזמנו. אבל אתם יודעים, כזה וצועקים, לא לעלות לחוף, להשאיר את הספינות מרחוק. מה קרה? שואל רב החובל. שתי הריות ברחו מגן החיות, מסתובבים ברחובות, כולם עלו הביתה, מי שישב בחוץ יאכלו אותו. אז הספינה חנתה עגנה רחוק מהחוף, הם מחכים שיתפסו את האריות. יתפוס אותה. איך יתפוס אותה? רבי אברהם גלנטי אומר לרב החובל, מה קרה? אומר לו האריות. אומר לו, האריות, לא האריות. תן לי סירה, תן לי ללכת. אומר לו, מה ללכת? אני אומר לך האריות. אומר לו, אתה בבל לי את המוח, מה אתה עכשיו? אומר לי מה לעשות? תן לי סירה, תביא אותי לחוף. יאכלו אותך. תגיד לי, מה אתה, ייתנו לחיות לחיות? מה אתה רוצה ממני? אני רוצה ללכת. לא שמעתי דבר כזה. הוריד לו סירה, הוריד לו שם, והוא עם הסירה ברח, פחד שהרים מהחוף יקפוץ עליו. הרב יוצא החוצה והולך. הלו, תיזהר, תעלה מיד למעלה. אמר להם, שקט, שקט, שקט. תגידו לי, איפה אתם רואים את האריות? מה? איפה הם? אומרים לו, פה, הנה אחד. במקום לברוח משם, הוא מתקרב אליו, מגיע לאריה, אמר לו, בוא, בוא, בוא. מה כבוד הרב? בוא, הנה אמרתי לך, תפוס אותו באוזן. איפה חבר שלך? הוא בצד השני. בוא איתי. היי, מוחמד, בוא לפה. תפס את שתיהם. איפה הגן חיות? כולם, אה. הכניס את שתיהם לתוך הזה, כלום וסגר עליהם. המלך השתגע. בוא לפה, בוא לפה. עלה אצל המלך, תגיד, מה עשית? מה עשיתי? תפס אותם, הלסתי אותם. אמר לו, מה אתה עובד בגן חיות? מה אתה לוחש לכלבים, לוחש לנמרים, לוחש לאריות? מה אתה? מה אתה מחשף? אמר לו, חס ושלום, אני יהודי. אוי ואבוי, מחשפה לא תחיה, סעוד אורייתא. אז מה? אמר לו, כבוד המלך, אני אסביר לך. יהודי ששומר על הקדושה שלו, בעל חיים מפחד ממנו פחד מוות. הוא נרתע מלפניו. הצדיקים יכול לבוא לאריה, לנמר, מי שקדוש, שום דבר. אמר, אני יודע שאני שמור. תפשתי את שתיהם. שום דבר, ראיתי איזה ילדים טובים, ממש תלמידים טובים, שצעודי הצטיינות צריך לתת להם. ואז המלך אמר ככה, אמר לו, בשביל מה באת לפה? אמר לו, אני באתי לאסוף כסף ואני ארץ ישראל. אמר לו, אתה צריך להסתובב כמו קבצן? לא, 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 כמה אתה צריך? כמה שיותר. לקח מזוודה, מילא לו זהב, ליוו אותו משמר של כבוד עד הבית שלו, משמר של המלך. אמר לו, אתה לא תסתובב, חזר לירושלים מלא כסף. אתם מבינים? יש מלא סיפורים על זה. צריכים לדעת שברגע שבן אדם שומר את עצמו, הוא שמור מן השמיים. מפקיר את עצמו, גם הוא מופקר. לא אכפת לך מאחרים? גם ממך לא אכפת. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, יש לנו אחריות עצמית וכללית. פנחס בן אלעזר היה לו אחריות של כלל ישראל. איזה מעשה של מסירות נפש הוא עשה. אי אפשר לתאר את זה, רבותיי. להיכנס בתוך אוהל של נשיא שבט ולהרוג אותו, רבותיי, זה בטוח למות. אז מה ימות? זה ימות. במילא אם לא ימות, כולם ימותו. זה כמו אטום. הוא יודע שזה כיליון. רבותיי, פנחס עושה את המעשה הנכון ברגע הנכון ומציל את כלל ישראל, והקדוש הוא שולח לו דרישת שלום. לכן אמור ענייני נותן לו את בריתי שלום. והי את הלול זרוע אחרה ברית כהונת עולם תחת אשר קינה ללולה ויחפר על בני ישראל. כמה מעלה יש לכל בחור ששומר את עצמו בקדושה. איך הגמרא אומרת, על מה שלושה הקדוש ברוך הוא בוכה, ואחד מהם זה על רווק הדר בכרח ואינו חוטא. רבותי, רווק שדר בעיר גדולה ולא חוטא. על איזה עיר דיברה הגמרא? על העיר שלהם, בבבל, בפומבדיטה, בסורה, בנהרדעה. אתם יודעים איך הייתה נראית עיר בזמנם? אתה יודע מה היית רואה שהיית רואה אישה? היית רואה אוהל עם שני חורים. זה מה שראית. והגמרא אומרת, אשרי אותו רווק שראה אישה ככה בעיר ולא חוטא. פעם ראית רק בגד, רק בד, לא ראית אישה.
היום אתה לא רואה בגד, אתה רואה רק אישה. אז אתם תגידו לי עכשיו, מה המעלה של בחור היום בדור הזה שדר בכך ולא חוטא? בחורה יש לה ניסיון להראות את עצמה, לא להראות את עצמה, להראות את יופיה לכל העמים והשרים כמו ושתי, או שמה לשמור את יופיה לבעלה, יש לה מלחמה. אני מבין את זה, את הקושי הזה. תגידי לי, יש לך מושג על גודל האחריות שלך שאת הולכת ברחוב שאת מכשילה אחרים? האמיני לי, כמה אם תהיה מרשעת כמו איזבל, אם היית יודעת גודל האחריות לא היית עושה כלום, לא היית מיזה. לא, קשה לי, בטח שקשה לך, קשה לך בגלל שאת לא מבינה את גודל האחריות שלך. אתם שמעתם פעם אחד שיגיד, וואי, הוא טבע, קשה לי לצלול עכשיו ולהוציא אותו. זה ידר, נו, שימות את קדושת שמי, קשה לי. אתם שמעתם דבר כזה? אני לא שמעתי בחיים של דבר כזה. אנשים הרי מתאבדים בשביל להציל מישהו אחר. הנה השבוע היה איזה דרוזי אחד, השבוע היה ביום אחד 20 תביעות בארץ. שם טבעו, שם טבעו, פחד אימים, אנשים טובעים על ימין והשמאל. רבותיי, הים מסוכן. הים מסוכן מאוד, תדעו לכם, ים זה סכנת נפשות. יש זרמים, יש זה, אנשים לא ישחו בים, שוחים, שהים רגוע, להשתולל, ובפרט עכשיו בין המצרים, תשמרו על עצמכם, תשמרו על הילדים שלכם. פחד אימים, תראו רבותיי, זה מדויק. לפני, השבוע אמרו, יש בדרך לחופי אשדוד מאות אלפים של מדוזות, הם יגיעו שבוע הבא. הם כל שנה מגיעים בבין המצרים. מתי זה התאריך? יאללה חבר'ה, צריך לצאת לדרך, מה אתם שוגעים שלא נאחר? מגיעים בזמן, אלופים. רבותיי, בדיוק אחרי בין המצרים, תראו, כל המדוזות נעלמות. זה פשוט מטורף. זה זמן של סכנה. לא נשבור את עצמנו. אבל גדול המחטיא יותר מן הרוגו. צריך לשמור על עצמנו גם מבחינה רוחנית. להיזהר, להישמר. אז מה? אז השבוע היה איזה דרוזי אחד, שמעתי את זה בדרך לישיבה, היה איזה דרוזי אחד, הבת שלו בת 17 טבעה, קפץ להציל אותה, הוא בעצמו טבע, מת והיא יצא חיה. מה אתה קופץ? יש לו איזה בחירה? אין, בת שלו, קופץ. זאת אומרת שהאדם פתאום מקבל כוחות, הוא מבין, לא צריך להציל פה מישהו. בפרט אם זה הבן שלו, וגם אם זה לא הבן שלו, אתם יודעים כמה כאלה הלכו להציל מישהו אחר ומתו? הלך! אז יש כוח גדול לאדם שהוא מבין שהוא מציל. אנחנו לא מבינים שאנחנו מצילים אחרים במעשים שלנו? אנחנו לא מבינים גם את ההפך, שאנחנו לוחצים על כפתור, אנחנו עושים חורבן של אטום כתוצאה מעבירה? עברת את יודעת כמה רובת על הכתפיים שלך? אנשים לא יודעים כלום, לא יודעים. רבותיי, אני מדבר עם נשים, אני מדבר עם נשים שבאות אליי למשרד, אחת אחרי השנייה, אחת לא מאמינה למה שאני אומר, אחת, הן לא מאמינות. ואני אומר לכם את זה שנים, אנשים לא מבינים, זה אמיתי. אישה לא מבינה את העניין הזה. מה יש בזה? אז אני הולכת ככה. אישה לא מאמינה מה עובר בבוחו של הגבר, לא מאמינה. אם תוכל שהוא אומר איזה יפה, איזה חמודה, איזה יפה חמודה, תגיד, משוגעת. את יודעת איפה המוח שלו רץ? הם לא מאמינות לי שאני מספר על זה. מה, אתה רציני? הוא נשוי. הוא נשוי? הוא רוצה 80, לא אחד. מי נשוי? מי שנשוי שלו זה צריך עוד יותר גדול. בדיחות. אישה תמימה. אישה לא מבינה מה עובר במוחו. זה משגע אותי. אני אומר לכם, אני משתגע. למה הם לא מבינות? תמימות, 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 וזה מטורף, והתמימות הזאת מובילה רבותיי לחורבנות כאלה שלא מתוארות, ויש נשים נשואות, מתלבשות בשיא היופי והולכות לעבודה. יש שם פועלים, יש שם שרתים, יש שם מנהלים, יש שם זה. מילה אחת, קריצה אחת, איזה חורבנות, אתם לא מבינים איזה, אני שומע סיפורים, אני אומר לכם רבותיי, המשרד שלי, עוד מעט הקירות מתפרקים מרוב, הדברים נוראים שהם שמעו. נורא, מזעזע, מזעזע. אתם לא יודעים איזה וידועים אנשים עשו לידי. אין לכם מושג. מטורף. אני אומר לכם, אני מתחמץ בקרבי, מתחמץ בקרבי. פחד. לא, אישה לא שמה לב. היא לא מבינה מה גודל האחריות שלה. תפתחו את גמרא מסכת שבת, שהגמרא מדברת על נשים, מה היה החורבן בירושלים, בנות ישראל. ברגליהם תעקסנה, מה הם עשו? בגללם החורבן, איזה כללות הגמרא הנביא מקלל אותם. מה, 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 מה? כן. ואני משוכנע שבזמן החורבן זה היה מאוד צנוע. אני משוכנע שזה עדיין היה מאוד צנוע לצערנו מה שאנחנו רואים היום. ואדם לא מבין מה גודל הערך שלו, מה גודל של אישה היום שמכסה את עצמה. ואתה אי אפשר לתאר את זה, כמה היא גדולה אצל השם. כמה גודל של בחור היום שנמנע אפילו פעם אחת מלראות מראה אחד. פעם אחת, אני מדבר כל הזמן שומר. ועוד פעם, איזה גודל יש לך בשמיים, השם מתפאר בך.
מתפאר בך. רבנו הארי אומר למרחו, תדע לך, מתי היה רבנו הארי, אתם יודעים? 450 שנה. עוד מעט הפטירה שלו, ב-A באב. 450 שנה, רבנו הארי, אדם שראה מסוף העולם ועד סופו, היה מסתכל עליך, אומר לך את כל העבירות שעשית, אומר לך כמה פעמים היית פה בגלגול, אומר לך מתי נולדת בפעם הראשונה שהגעת לעולם הזה, כמה גלגולים אתה היית, היית פעם אחאב, היית פעם זה, היית פעם זה, אומר לך הכל, אומר לך יכול, הוא יוכל להגיד לך מה יקרה איתך עוד שבועיים. יום אחד מישהו בא, חשב להסתלבט, הוא בא להריז, הוא אומר לו, רבנו, שמעתי עליך שאתה יודע הכל. אומר, מה אתה רוצה? אומר לו, אתה יכול להגיד לי מה יהיה איתי? הוא קלט שזה, מה, סתם הוא לא מתייחס אליו, הוא קלט שיש פה בעיה, הוא רוצה להראות שקידוש השם, שאנשים יבינו מה זה כוח של תורה. אומר לו, בוודאי, מה אני אגיד לך? אתה עוד שבועיים נוסע לחודש, אתה תגיע למדינה פלונית, אתה תפגוש עם אישה, אתה תצא אישה שבועיים, אתה תתחתן איתה, היא תהיה עשירה מאוד גדולה, אתה, אחרי חודש היא תמות, אתה תירש את כל הכסף שלה ואתה תחזור. זה אומר, איזה שטויות. הלך. אחרי שבועיים הוא נסע, הוא הכיר את האישה, הייתה עשירה, התחתן איתה, מתה, ירש את כספה וחזר. בא להריז, הוא אומר לו, מה זה פה? אמר לו, אני רואה הכל, טיפש, מה אני מספח לשחק איתך? האריז אלה מדבר עם אכברים. אכברים היו במצלצים לידו ומדבר איתם. אמר לתלמיד שלו, אתה רואה את זה? זה היה מוחס, מוחס זה לוקח מחס, זה היה עושה צרות רבות ליהודים. הוא קיבל עונש גדול, והוא בוכה ומצייץ לי בכל שאני אתקן אותו. שני עורבים הגיעו אליו על העץ, לומד עם התלמידים שלו. אמר, לכו פה רשעים, אני רוצה לתקן אתכם. אמר לו, מי זה? אמר להם, זה בלק ובלעם, רוצים שאני אתקן אותם, שלחו לעזאזל. אומר רבנו הארי, אי אפשר לתאר מי זה היה האיש, אי אפשר לתאר. היה מסתכל בסוד שלבת הנר, מסתכל, אמר לתלמידים שלו, אתם רואים? הנר נכבה? הבן של האישה הזאת עוד שעה וחצי מת. ככה, אחרי שעה וחצי מת הבן שלה. דברים מזעזעים. אומר המארחו, מי שיקרא את ההקדמה של המארחו על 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 נו, על עץ חיים, יקרא את ההקדמה שלו, אני אומר לכם, מתעלף. אומר דברים שלא נראו מימות התנאים. אומר, אין דבר בעולם שהאיש הזה לא ראה ולא ידע. אין דבר, שיחת קלים, שיחת עופות, שיחת, אין דברים כאלה. אומר רבנו הארי, אם עיניים שלי לא היו רואות, לא הייתי מאמין שזה קיים. לא הייתי מאמין. אי אפשר להבין מזה רבנו הארי. אי אפשר להבין בשכל. אותו אדם כזה גדול, רבותיי, כזה ענק, אומר למערכו, תדע לך, לפני 450 שנה, שהעיר בצפת היה ב-400 מקובלים. כל העולם היה קודש, קודש. היית הולך ברחוב, דורה קדושה. לפני שבת, דורה קדושה של שבת שלא נתפסת. לפני שבת, אנשים בהכנות לשבת. מי שיראה את התיאורים שם, איך אנשים גדולי עולם היו הולכים וסוחבים חלות, סוחבים, בשיא הפשטות, איזה קדושה הייתה שם. ומה אומר למערכו? תקשיבו טוב, תקשיבו, תצחקו, תתעלפו. אמר לו, תדע לך, אנחנו בדור שלנו יותר גדולים מהתנאים. אמר לו, למה? אומר לו, בדור הזה יש ניסיונות גדולים מאוד. יש הרבה פריצות. זה קשה מאוד. לכן אנחנו יותר גדולים מהתנאים. תדע לך שכל ניסיון בדור הזה זה גדול. נו. אז אם רבנו הארי אומר למערכו, תדע לך, אנחנו יותר גדולים מהתנאים, תסלחו לי, כן, על החוצפה, אני בא ואומר לרבנו הארי, תדע לך, אנחנו יותר גדולים ממכם. בדור שלנו, יציאה אחת לרחוב זה כמו אצלכם 80 שנה לצאת לרחוב. 80 שנה תצא, לא תראה מה שתראה היום בשנייה. רבותיי, כל אחד פה ענק, כל אחד ואחת, ענקי רוח, על כל תזוזה של עין, ועוצם עיניו מראות ברע מלך ביופיו תחזן עיניך. עצימה אחת, תזכה לראות פניו של מלך משיח, מי רוצה לראות את פניו, מלך ביופיו. מלחמה? נכון, אבל מה הערך של מה שאתה הולך לקבל שם? יש קושי, וכל דבר קשה, כמה שהוא קשה יותר, הוא שווה יותר. קשה להשיג זהב, הוא יקר יותר. קל להשיג מים, הם הרבה יותר זולים. אוויר בחינם, כי יש אותו בלי סוף. כמה שהדבר יותר קשה להשגה, הוא יותר יקר. תורה קשה מאוד להשגה, יקרה היא מפנינים. נראית שמיים למעלה מהכל. כמה צריך לתרוח בשביל זה? לכן אני אומר, רבותיי, כל אחד מאיתנו ידע את גודל האחריות שלו, ואת גודל השכר שהוא צפוי ומעוטט לו, וחלל לנפר, גודל העונש. אז למה לישון? למה לא לקחת עצמנו לידיים ולהבין מה זה ההנחה של התפילין שלי בבוקר? מה זה אסור לעשות צרכה לפני התפילה? לא עושים כלום לפני שמתפללים. קודם כל מתפללים. צדק לפניו יהלך וישים לדרך פעמיו. קודם כל צדק, קודם כל תפילה. אני בצדק חזר לפניך, קודם כל תפילה. אחר כך תעשה מה שאתה רוצה. יום שישי, כתוב בהלכה, יאללה, יש,
עניין, מותר, אם באמת קשה להשיג דברים מסוימים, מותר לצאת לפני התפילה לקנות צריכי שבת, כי זה נקרא צורך מצווה. סתם ככה ביום חול, מה אתה הולך למכולת לפני התפילה? מי תראה לך את זה? זה אסור. אסור לעשות כלום לפני התפילה. מתפללים, אדוני, כלום לא עושים. לא עושים שום דבר, הולכים להתפלל. שאנשים לפני התפילה, הוא פותח את הטלפון שלו, מתחיל לדפדף, מסתכל מה קרה בעולם, תגיד, אתה משוגע? אסור לעשות כלום, צריך להתפלל. מרן כותב שולחן ערוך, סימן פייטט, כותב מרן, אפילו להתפלל, אפילו ללמוד לפני התפילה אסור. למה נכון שמרן מסווג את זה, אם הוא לומד במקום אחר, הוא לומד בבית הכנסת, ואז ממילא יש חשש שמא ישכח להתפלל, אבל אם בבית הכנסת זה מותר. אבל תראו עד כדי כך, אפילו ללמוד תורה. מה בן אדם מתעסק לפני התפילה? לך להתפלל. הוא בכלל לא מתפלל. הוא מתפלל בצהריים. הוא יניח תפילין. מה אם תפילת שחרית? לא צריך. אחר כך תבקש מהקדוש ברוך הוא מה כשהוא יגיד לך? לא צריך. למה? שאתה ביקש, אני ביקשתי ממך, אתה לא עושה, למה אתה רוצה שאני אעשה מה שאתה אומר? קדוש ברוך הוא, השם ציל לך על יד ימיניך. תיתן, תקבל. בואו נראה, רבותיי, קצת אנשים יותר רציניים, יותר חושבים. תפילה! קודם כל מתפללים, שום דבר לא מעניין אותי. קמתי בבוקר, נטלתי ידיים ישר, כמו כהן גדול בעבודה. נטילת ידיים, היה קידוש ידיים ורגליים, יאללה, עבודה. פלל! אחר כך תעשה מה שאתה רוצה. אחר כך מתברכים מעשה ידיך. תרגיש אחריות. אם אנחנו נרגיש אחריות, רבותיי, כל אחד כלפי עצמו, בהלכת התפילין, בקיום המצוות, בתפילות, בעניית קמבין יש מרבה, בעניית ברכו, בשמיעת קריאת התורה. מזעזע. מזעזע, אני אומר לכם, רבותיי, אני לא אגיד לכם מתי, יום אחד הייתי באיזה בית כנסת, תפילה, בשבת, אנשים שותים ערק, מדברים, מילים גסות בתוך בית כנסת, הזדעזע לי המוח. אמר לכם, עד עכשיו שורף לי הבטן מזה. מה באת לפה? לך הביתה, אח שלי, לך הביתה. הקדוש ברוך הוא שכינה צועקת, מי ביקש זאת מידכם, רמוס חצריי, לך מפה, עוף, עוף, עוף מפה, טיפש, עוף. אם אתה אוהב את החיים שלך ואת עצמך ואת עם ישראל, לך מכאן. מה באת עד פה בשביל שתות ערק? הוא לא מתפלל מילה. בקריאת התורה הוא מדבר, הוא צובר לעצמו בית הכנסת רק קללות ואיסורים. איזה מילים, מה כתוב בהלכה? עוזבי השם יכנו, איזה קללות, מה אתה עושה? בשביל מה באת לבוא? לך הביתה, אח שלי, לך הביתה. המלצה שלי, הרב זר, אני עומד כאן, אחריות שלי, תגיד לקדוש ברוך הוא, הרב זר, אמר לי, אל תבוא לבית הכנסת. אתה בא בשביל זה, אל תבוא, אח שלי, אני אומר לך, חתימה שלי, ואני מבטיח לך שהקדוש ברוך הוא יחבק אותי, על מה שאמרתי לך. אל תבוא. אם זה הבן אדם, אל תבוא. להוציא מילים גסות בבית הכנסת? ספר תורה פתוח? לשתות ערק לבית כנסת? זה אבון פלילי. לא לדבר עכשיו לא קידוש, לא כלום. לשתות בבית כנסת? מה קרה לנו? מה, נפלנו על השכל? אבותי, אנחנו לפעמים מאבדים את זה. יש לך אחריות של כל כלל ישראל. הקדוש ברוך הוא שכינה צועקת עם אב, אני אהיה כבודי עם אדונים, אני אהיה מוראי. בוא הנה בן אדם, אתה נמצא בך על השם. אתה השתגעת? אוי לנו מיום הדין, מה אני אגיד לכם אחים יקרים, פה בואו נתעורר, בואו נתעורר, לא צריך לחכות לאלול, אמינו לי, לא צריכים לחכות לאלול, אחרי הארי ולא אחרי בתולה. מה זה אומר? אחרי הארי, מזל חודש של אב ומזלו אריה, בתולה זה מזל של חודש אלול, אומרים לך אחרי הארי ולא אחרי בתולה, את חכה לחודש אלול, אחרי הארי, לפני, ככה, איך שמתקדם אב, תהיה מאחוריו, פה, עכשיו, תמוז, אני מתחיל להתחזק, אני רוצה להגיע השנה עם פור, וואלה, אני בא לאלול, הלוואי בעזרת השם יתברך, אני אבוא לדפוק, אשמנו, בגדנו. לא, שם אשמנו, נכון, אבל ברוך השם, הרבה אשמנו פחות משנה שעברה. בגדנו פחות משנה שעברה, ברוך השם. אנחנו תמיד צריכים להרגיש את זה שאנחנו מתוודים בלב שנה. אבל לפחות להרגיש בפנים, אני עשיתי משהו השנה. לא ברק להקות על חטא כמו איזה, אני לא יודע מה. התאמצתי, ריבונו של עולם. באמת התאמצתי השנה. וואלה, אני יכול להגיד לך, ש90% מהעבירות שעשיתי שנה שעברה בחודש תמוז אב, השנה לא קיימות. יולי-אוגוסט, החודשים החמים של הגיהנם. בונו של העולם, שם אני שמרתי. שמרת על עצמך? השם ישמור עליך. מה אתה חושב? במשפט הוא יחבק אותך. וחמלתי עליו כי איש ישיר יחמול על בנו העובד אותו. כך אומר הנביא. מה אתה חושב שמשבר נשאר חייב למישהו? חס ושלום, צריך להיות לך תאונה, פלטינות, רגליים שבורות, בית לוינשטיין, שאומר... הביתה, הרף משחית, לך הביתה. זה תראה כמה התאמץ לכבודי. אתם מבינים מה שזה? מי יכול לדעת מה? מחר צריך לקרות? הלו! הוא התאמץ למעני, אל תיגע בו. הרף!
נמצא בו דבר אחד טוב. אתם לא מבינים כמה בנבואה כתוב דברים. אנשים עשו דבר אחד טוב, השם מגן עליהם ממוות ומצרות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, יש לך אחריות על עצמך באחריות כללית, על כלל ישראל. כל אחד מאיתנו יתחזק. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא באמת יסייע בידינו. צריך סייעתא דשמיא, צריך, אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרנו יכול לו, שישים איתנו כוחות, ייתן לנו כוחות להתחזק בתורה, ביראת שמיים. באחריות אמיתית כלפי עצמנו וכלפי הבורא וכלפי כלל ישראל, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. אור החיים הקדוש, רבותיי, נר לאור החיים הקדוש. מי רוצה לזכות? 50 פעם ראשונה, 50 פעם שנייה, 50 זכה שאול מגיע לו. וקבלת יעל רפואה שלמה, תדליק את הנר ותבקש בעזרת השם שהקשבו בזכות אור החיים הקדוש, שבנו חיים בן אתר יגן וישמור ויציר כל כלי ישראל וכל החולים בכללם גם עליה לרפואה שלמה באמיתית. עוד אחד מי זוכר רבותיי? נר לאור החיים, רבנו חיים בן אתר, שיהי רצון שזכות הצדיק יגן על מי שיקח את זה, שבאמת יראה ישועה בכל העניינים. מי רוצה לזכות? 50 בשתי מקומות? 70? 80? 100, 100 פעם ראשונה, 150, 150 פעם ראשונה, שנייה, 150, זכה. משבח רבותינו קשים ורם צחק ויעקב, משה ורם צחק ויעקב, במרכת בני אוריאל, השם ישמרו ויחיו, חמר וטוב, שאתה נותן להצלחה בכל העניינים, ותן מעליו כל גזרות רשות ורעות, וגזרות ובושיות הצלחות, וזרות השם ידבח, יהיה להצלחה מרובה בכל מה שהוא עושה, וזרות השם ידבח, ניסים ונפלאות, זיווג הגון, חיים טובים, זכה להקים בית נמר סנן לתורה ועירה, וכל אשר יעשה יצליח, זכות התורה תגן עליו ואתה ועד עולם, כן יהי רצון ונאמר, אמן. מי זוכה היום בפתיחת האחד? מה? ציציות רבותיי, מי שזוכר בציצית, דיברנו על זה, יש כאלה שעכשיו באינטרנט לא מבינים על מה אני מדבר, אז זו הציצית רבותיי, מצמר, גופיית ציצית, לא דוקר, נוח מאוד בגוף, בד פילי פלאות, אפשר להאמין שזה צמר, לא חם, לא דוקר, מאוד נעים, וזכות גדולה למי שהולך עם ציצית, באמת שכם אפילו מי שיקח לשבת, יתחיל עם שבת, ילך עם שבת בציצית, דבר גדול, מי שרוצה יכול לרכוש את זה כאן, וגם מי שרוצה דרך האינטרנט יכול להתקשר לטלפון 03-909-1313.